ו' אלו. 김새. דה הלו וחלה כי בייה במיטה וחלה כי בייה במיטה ובחלום ראיתי. בואי נעמוד, טוק טוק. מלאך משמיים ואמר לי באתי עברתי נדודים לשאת ברכת שלום לכל הילדים, לשאת ברכת שלום וכשהתעוררתי נזכרתי בחלום ויצאתי לחפש מעט שלום. לא היה מלאך ולא היה אבא ומזמן הלך ואני אמא תולו ומזמן הלך ואני עם החלום זה המקום שלי, אדוני. אז אני אתפוס את זה ואתה תשב פה? כן? כן? איפה אתה יושב? טוב, עכשיו בוא נשיר. אדון עולם. אדון עולם, רק אבינועם. טולולוש, אבינועם, אתה רוצה לשיר אדון עולם? שכחנו לשיר היום בבוקר. אדון עולם שלנו בטרם. שכחנו לשיר הבוקר. שכחנו להתפלל. התפללתי לבד. יופי, כל הכבוד. אדון עולם שלנו טרם. יאללה, יצאנו אבינועם, הולכים? תודה אבינועם. צ'ולו, אתה רוצה להגיד לנו שבת שלום? שבת שלום. לא, אתה לא רוצה להגיד לנו שבת שלום? הוא רוצה להגיד לנו קיפוד על הזקן. אתה רוצה להגיד לסבא וסבתא, סבא גבי וסבתא טובה שבת שלום ונשלח להם את זה לאמריקה? שלום. תסתכל למצלמה ותגיד להם שבת שלום. כיף. רגע, קודם כל תגיד שבת שלום.